אני רוצה להודות קודם כל למשטרת באר שבע בראשותו של יפי על ארגון נפלא של טורניר מרגש שהפך למסורת, ואנחנו באמת גאים להיות חלק מהטורניר הזה ומהרגעים האלה. למשפחת שווימר היקרה, אנחנו כואבים, ורז היה איש מדהים, ערכי, רחב לב, באמת מיוחד, אוהד הקבוצה, אוהד שרוף. אני זוכרת אותו במשחקים ביחד עם נדב שמגיע, ובאמת כואב הלב, זכרו יישאר בליבן לעד. אני רק רוצה להגיד במילה אחת תודה. אני רוצה להגיד לך תודה, הגברת אלונה ברקת, שלקחת את קבוצת הפועל באר שבע, שהיא היום מעבר לקבוצה, זה מעבר לספורט, זה מעבר לכדורגל. כשאתה אומר היום הפועל באר שבע, אתה בעצם מדבר על הנגב, אתה מדבר על דבר שהוא מתפתח, על דבר שאתה מתחבר אליו, וזה הרבה מעבר לספורט, וכן, מגיעות להרבה מחכפיים. והיום הזה, היום הזה הוא בעצם בטייטל שלו, בכותרת שלו, זאת הקהילה, השותפות עם הקהילה, ההתנדבות בקהילה. זה הרציונל של היום הזה, ואני חושב שדרך המעשים זה בא לידי ביטוי. רשמנו לכם כאן לירית ושאול שווימר, אתם חלק בלתי נפרד מתחנת באר שבע, אוהבים, מחזקים ותומכים לעד. רז היה לויאלי ופטריוטי לעירו ומקום עבודתו, והזיקה לקבוצת הפועל באר שבע הייתה ברמת אוהד שרוף שלא החמיץ משחק בכל רחבי המדינה, אך לצערנו לא זכה לראות את רגעי הזוהר של הקבוצה. תודה מיוחדת לקבוצת הפועל באר שבע ולך אלונה ברקת. תודה שבאתם להיות איתנו ולעודד.